ഹായ് ഗായ്സ്, ഞാനിങ്ങനെ വൈകുന്നേരം ഈവനിങ്ങിൽ ഒന്ന് ജസ്റ്റ് ഒന്ന് പുറത്തിറങ്ങിയതാണ് കേട്ടോ. അപ്പോൾ ഇവിടെ ഇസ്രായേലിൽ ഇപ്പം ഈ ആഴ്ച ഹനൂക്ക എന്ന് പറഞ്ഞൊരു വലിയ സെലിബ്രേഷൻ ആയിരുന്നു കേട്ടോ. എൻ്റെ ചരിത്രം പറയാനൊന്നും എനിക്കറിയില്ല. അപ്പം കുറച്ച് ഇവർ ലൈറ്റ് തെളിയിക്കും കേട്ടോ ഇവിടെ. അപ്പം അതിന് മുമ്പ് ഇവിടെ കുറച്ച് വിജയമായിട്ട് കുറേ ആൾക്കാരാണ്. ഇതിപ്പോൾ എവിടെ സ്ഥലം എന്ന് ചോദിച്ചാൽ ഇത് ഒച്ചപ്പാടെ പറഞ്ഞ് കേൾക്കുന്നുണ്ടോ അറിയില്ല. ഇതൊരു സ്ഥലം എവിടെയെന്ന് വെച്ചാൽ സെൻട്രൽ സ്റ്റേഷനാണ്. സെൻട്രൽ സ്റ്റേഷൻ മനാമർക്കത്തി എന്ന് പറയും, അവിടെയാണ്. ഇതാണ് ഹനൂക്ക എന്ന് പറഞ്ഞ ലൈറ്റ്. ഈ ലൈറ്റ് അവർ ഓരോ ദിവസം ഓരോരോ ലൈറ്റ് വെക്കുന്നു. അവിടെ പാട്ട് עוד מספר דקות תהיה הדלקה ולאחר מכן מופע אש.
והיומים מועד בזמן הזה. על הניסים ועל הפורקו ועל הגבורויס ועל התשורויס ועל המלחמויס שעושים סלע וסינו והיומים מועד בזמן הזה. ועל הניסים ועל הפורקו ועל הגבורויס ועל התשורויס ועל המלחמויס. תושבי ירושלים היקרים, חג חנוכה שמח וברוכים הבאים בשם צעירי אגודת חב"ד לטקס ומצוות הדלקת נר חמישי של חנוכה. ברוכים הבאים בשם השם. אורח הכבוד שלנו, חבר מועצת העיר היקר, החביב, הנחמד והנעים, הרב יונתן יוסף, בנו של הגאון רבי יעקב יוסף עליו השלום, נכדו של רבי עובדיה יוסף עליו השלום, הצדיק. אז היו איתנו כאן בעוד מספר דקות. הרב יונתן יכבד אותנו בהדלקת הנר ובדברי ברכה. אנחנו מתארגנים ובעוד כמה דקות ניגש לטקס ההדלקה. איתנו כאן כמובן שלוחי הרבי במקום, הרב מנחם מנדל ויללם, הרב ישעיהו וייס, ואנחנו כמובן מקדמים בברכת ברוכים הבאים את שירותי הכבאות שמדי שנה, כבר למעלה מ-35 שנה, מלווים אותנו בהדלקת נר החנוכה בירושלים. אנחנו תמיד אומרים שהמכבי אש תפקידם לכבות אש, ובחנוכה הם מדליקים אש ומביאים לנו את האור לתושבי ירושלים. ברוכים הבאים, היו איתנו כאן בעוד מספר דקות. זהירות בבקשה.
തീ കത്തിക്കും. ഫോട്ടോ സെഷനാണ്. תושבי ירושלים, שוב ברוכים הבאים וחג חנוכה שמח. בעוד אנחנו עולים עם המנוף ועם חזי, שגם כן אני חושב זה לא רק שירותי הכבאות שמלווים אותנו, זה האנשים עם הלב הגדול, שכמובן אנחנו כאן, זה ההזדמנות לברך אותם על עבודתם המסורה ועל מסירות הנפש שלהם למען עם ישראל כל השנה כולה. כפיים לשירותי הכבאות ולחזי שנמצא איתנו יחד עם כל כוחות הביטחון, שזה הזמן לברך אותם, שהשם יצליח דרכם. איתנו כאן אורח הכבוד, חבר מועצת העיר הרב יונתן יוסף, שיכבד אותנו בדברי ברכה, ולאחר מכן ניגש להדלקת הנר. הרב יונתן, בבקשה. בימים ההם, בזמן הזה, עם ישראל נלחם כל מרכז העיר וגם את תחנת הרכבת נבון. הרב מנדלה ויללם, שזכיתי ללמוד איתם יחד בישיבת תורת אמת בירושלים שנים ארוכות, והם זוכים להיות השליחים של הרבי, להביא את האור, להביא את האחדות, להביא אהבת ישראל, להפיץ את תורת ישראל כאן במרכזה של ירושלים. זה לא דבר פשוט ולא מובן מאליו שאנחנו כאן היום בארץ ישראל. אנחנו בעזרת השם ננצח את המלחמה הזאת. אנחנו נביס את האויבים שלנו, אנחנו נביס אותם בדרך שהרבי מלובביץ' אמר, לא להשאיר להם שריד. אנחנו נמחה את זכר עמלק כאיש אחד בלב אחד. אור החנוכה ידחה את כל החושך שיש בכל המזרח התיכון ובכל העולם, והכל יתחיל מכאן, מירושלים אורו של עולם. בעזרת השם נעשה ונצליח. תודה והברכה לרב יונתן על הדברים החמים הנלהבים. בעזרת השם באמת ננצח. כאן המקום גם כן שוב לשאת תפילה למען כל החטופים שיחזרו בשלום, כמובן עם ניצחון המלחמה, וכוחות הביטחון שיפלו אויביהם תחתיהם וינצחו במלחמה כמו שהרב יונתן בירך. ובעזרת השם נזכה לגאולה שלמה בקרוב, אמן ואמן. אנחנו ניגש לטקס הדלקת הנר. אנחנו כמדי ערב נדגיש שההדלקה כאן נועדה לפרסום הנס ולא יוצאים ידי חובה. כל אחד ואחד בוודאי ידליק בביתו בברכה על פי ההלכה. הרב יונתן יוסף, בכבוד הברכות. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר חנוכה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו
בימים ההם בזמן הזה. זהירות מתחת למנוף. שוב, התודה והברכה לצעירי אגודת חב"ד, לשירותי הכבאות של המשרד לביטחון פנים, לחזי היקר שמלווה אותנו, קצין הכבאות, לשלומי אלמליח הגדול שמביא לנו את השמחה ואת המוזיקה, ויהיו איתנו כאן בהמשך. יש לנו הופעת להטוטן מיוחדת של הרב דניאל אלמליח שיבוא וילהט באש ויביא לנו עוד אור לחג החנוכה. חג חנוכה שמח לכולם. אנחנו מזמינים את הציבור להתכבד בסופגניות החג שאנחנו נגיש בפני הציבור.